חזרתי שוב לקואלה. יש פה משהו מעניין, המבנה החברתי. זכר אחד שולט במספר נקבות, עליהן הוא שומר בקנאות, בקרבות, בצמרות העצים ועל הקרקע עם זכרים אחרים. לקואלות אזורי מחיה קבועים והן אינן עודדות. שטח המחיה כ-5-6 דונם, והן מתקשרות ביניהן בקולות נחירה רמים, הנשמעים למרחק 2-3 קילומטר. אז היות ואני נוחר, הקואלות יקבלו אותי למבנה החברתי שלהם. יש! Yes!